סימן מם סעיף א', כתוב בשולחן ערוך שאסור לתלות תפילין. אסור לתלות תפילין על גבי מסמר, על גבי מטלה, בין אם הוא תולה את הרצועות והתפילין, הבתים משתלשלות, בין אם הוא תולה את הבית והרצועות משתלשלות. בכל אופן שהוא, הדין הוא שאסור לתלות את התפילין, כי זה דרך ביזיון, זה דרך גנאי. אלא שבכל זאת יש הבדל בין אם הוא תולה את הבית והרצועות משתלשלות, לבין אם הוא תולה את הרצועה והבית משתלשל. ההבדל הוא לגבי הרי, לפי שור. לפי שור מותר לתלות את הבית והרצועה תשתלשל, אבל אסור גם לפי שור לתלות את הרצועה והבית תשתלשל. בכל זאת מבואר במשנה ברורה שתוך כדי הנחת התפילין, אז מותר, תוך כדי הנחת התפילין מותר לגרום למצב שהתפילין יהיו במצב של תלויות, כי זה דרך הנחתם. זה דרך הנחתם בצורה הזאת. עוד כתוב בשולחן ערוך בסעיף ב', אבל לפני כן, במשנה ברורה בסעיף א', לגבי שאסור לתלות את התפילין, אז מובא במשנה ברורה שהוא הדין ספר תורה גם אסור לתלות. ואסור לתלות גם את ארון הקודש שבו מונח הספר תורה, גם זה אסור. אסור גם שיהיה מצב שהספר תורה, שארון הקודש שבו הספר תורה מונח, יהיה מחובר במסמרים לקיר, אם אין משהו מתחת לזה עד הארץ שמחזיק אותו, שהוא משמש לו כרגליים, כי זה גם נחשב כתליה. אסור לתלות ארון קודש בקיר. צריך שיהיה מונח על גבי רגליים, על גבי קרקע. סעיף ב', אסור לשמש מיטתו במקום שמונחים תפילין או שאר ספרי קודש, אלא אם כן אותם תפילין או אותם ספרי קודש מונחים בכלי, בתוך כלי. הכלי בתוך כלי לא חייב להיות דווקא שני כלים, אפשר גם שני כיסויים. אם הוא עשה שני כיסויים, שני כלים, או שהוא עשה מחיצה של, שגבוהה 10 טפחים להפריד בינו לבין הספרים או בינו לבין התפילין, מותר. אותם שני כיסויים צריכים להיות שני כיסויים כאלה שהם לא מיוחדים לכך. אבל אם שני הכיסויים הם מיוחדים, לא מהני, לא מועיל. אבל אם יש כיסוי אחד שמיוחד, אף על פי אם יש כיסוי אחד שאינו מיוחד, אף על פי שהכיסוי השני כן מיוחד, זה מועיל לשמש בתור שני כיסויים. רק במצב ששני הכיסויים הם מיוחדים, הם מיוחדים לשמש את התפילין או מיוחדים לשמש את הספרי קודש, אז אי אפשר להשתמש בהם ככיסוי. כלומר, הכיסוי צריך להיות כיסוי שאינו מיוחד לתפילין, שאינו מיוחד לספרי הקודש. אם הוא מיוחד לתפילין או מיוחד לספרי קודש, הוא לא מבדיל, הוא לא חוצץ, כי הוא בטל אליהם. לא צריך ששני הכיסויים יהיו אינם מיוחדים. מספיק שכיס אחד אינו מיוחד, אף על פי שכיס השני מיוחד, כדי שהוא ישמש ככלי בתוך כלי. עכשיו, גם מזוזה אותו דבר, מזוזה גם היא צריכה שני כיסויים כדי שיהיה מותר לשמש ביטתו בחדר, ובאופן כזה שיש כיסוי מזכוכית, כיסוי מזכוכית באופן עקרוני הוא יכול לשמש ככיסוי, אבל יש בעיה אחרת, יש בעיה שהמזוזה נראית מתוכה, אז לכן אין בעיה של כיס, יש בעיה של נראית, אז לכן אם הוא עושה שני כיסויים, כיסוי אחד אטום, הכיסוי השני שקוף, זה מועיל. כי המזוזה לא נראית, ויש כאן כלי בתוך כלי, אז לכן זה מועיל. המשנה ברורה מביא בשם החיה אודום, שאם הוא עשה כיס שהוא מיוחד, אבל הוא התכוון שהכיס הזה ישמש ככיס, זה מועיל. כלומר, אדם עושה כיס מיוחד שהוא ישמש בתור כיס, אפשר להשתמש בו בתור כיס. אני אקרא בפנים. אומר שולחן אור בסעיף א', סימן מם, אסור לתלות תפילין בין בבתים, בין ברצועות, בין אם הוא תולה את הבית והרצועות משתלשלות, בין אם הוא תולה את הרצועה והבית משתלשל, אבל מותר לתלותן בכיסן. המשנה ברורה דן כאן מה הדין, תפילין שנפלו, הדין הוא שצריך להתענות, צריך להתענות, נוהגים העולם להתענות כשנופל תפילין מידו על הארץ, בלא נרתיקן, אבל אם זה עם הנרתיק שלהם, לא נוהגים להתענות, אם כי מובא בשם אליהורה שגם כאשר התפילין נופלים עם הנרתיק שלהם, אז ייתן פרוטה לצדקה לכפרה. גם כשהם נופלים בנרתיקם, ייתן פרוטה לצדקה. ספר תורה גם אם הוא נופל בנרתיקו צריך להתענות. תפילין עם נרתיקם לא, אבל ייתן פרוטה לצדקה. סעיף ב', בית שיש בו תפילין אסור לשמש בו מיטתו, עד שיוציאם
עד שיוציא את התפילין, או עד שיניחם בכלי בתוך כלי. והוא שאין השני מיוחד להם, לא צריך ששני הכלים לא יהיו מיוחדים. מספיק שכלי אחד לא מיוחד בכדי שיהיה מותר לשמש שם את מיטתו. לאו דווקא תפילין, הוא הדין ספרי קודש, הוא הדין מזוזה. לא צריך דווקא כלי, גם כיסוי מועיל, שני כיסויים גם הם מועילים. גם כיסוי שרואים מתוכו את התפילין, גם כיסוי מזכוכית, שקוף, גם הוא מועיל לשמש ככיסוי, אבל שלא יראו מתוכו את המזוזה. אם רואים מתוכו את המזוזה, אז יש דין שהמזוזה אסור לה לראות דבר ערווה. אז לכן צריך לעשות כיסוי אחד אטום, והכיסוי השני לא אטום, ואז זה מועיל. מה הדין באופן שהוא עשה כיסוי מיוחד שישמש ככיסוי? המשנה ברורה מביא בשם החיי אודום, שזה גם מועיל.